יוליה, נראה לי שאת לקחת את הסיפור הזה הכי קשה, למרות שהיה לך יום מצוין. לא, אני חושבת שכולנו לקחנו את זה קשה באותה מידה, פשוט כל אחד מגיע קצת אחרת. שחר, את יכולה לספר לנו קצת על המשחק שלך נגד רדוונסקה, ולא כל כך הלך לפי התוכניות? לא יודעת איזה תוכניות היו, אבל אני מבחינתי לא חשבתי שיהיה לי משחק קל. נכון שהפסדתי 6-3-3, אבל התוצאה, כמו שראיתם, הייתה הרבה יותר צמודה. היא שחקנית מצוינת, באה במומנטום טוב. ההבדל היה בנקודות החשובות פה ושם, אם הייתי לוקחת כל המומנטום משתנה וככה זה טניס. אבל צריך להמשיך לעבוד, זה הדבר היחיד. להמשיך לעשות מה שאני עושה, להמשיך לעבוד, ובפעם הבאה אני מקווה נצח. ליאור, אתם בעצם עושים עכשיו לוקסמבורג שתנצח את פולין. כמה זה ריאלי באמת לצבא? לא יודע, אנחנו, לפני שלוקסמבורג נצחו את פולין, אנחנו צריכים לנצח את בולגריה. אז אנחנו נעשה את המקסימום מה שבשליטתנו כדי לייצר ניצחון מחר מול בולגריה ולקוות, אתה יודע, שלוקסמבורג תנצח את פולין. אתה שואל אותי מה הסיכויים, אני חושב שהסיכויים שפולין תנצח הם יותר גדולים, אבל כבר חשבתי שנצח היום ולא ניצחנו. אז כמו שאמרתי בתחילת השבוע, כל מפגש פה פתוח, ואנחנו רואים שבאמת הנבחרות פה מאוד שוות. אז אנחנו נתרכז בשלנו ונקווה שהלוקסמבורגיות יעשו את העבודה. שחר, קצת בלט היום שנאבקת הרבה מאוד עם ההגשות שלך. יש איזשהו משהו שאפשר לעשות ככה לקראת מחר, או שזה תהליך יותר ארוך מ... לא, אני לא חושבת שיש מה לעשות לקראת מחר, ואני לא חושבת שצריך לקחת את זה בכזאת רמה שיש ימים כאלה, ובסך הכל הסרב שלי עבד מתחילת השנה. צריך פה ושם תיקונים קטנים. אבל אני לא חושבת שגם הפסדתי את המשחק רק בגלל הסרב. היו המון המון שבירות לאורך כל המשחק. גם היא שחקנית שלא קל לה לשמור את הסרב, ועובדה ששברתי אותה גם הרבה. אז זה לא רק בגלל הסרב, לזה הייתה אותה בעיה. אתה יודע, כמו שאמרתי, זה נקודה לשם, נקודה לפה, וזה היה ההבדל במשחק היום. עוד קצת, אתה יודע, דברים קטנים, והכל היה משתנה. למי שלא מתמצא, מה המשמעות של הטורניר הזה מבחינת דירוגים, מבחינת... אין משמעות בכלל מבחינתנו, מבחינת השחקניות שבסבב, לדירוג, להשתפר בדירוג. זה כן דירוג של נבחרות, אבל אני חושבת שמעל דירוג והכל זה גאווה לשחק בשביל מדינת ישראל, בשבילי לפחות, ואני יודעת שגם בשביל יוליה וליאור כקפטן. וזה הדבר היחיד שלמה אנחנו נמצאות פה, ולמה אני עושה את זה כבר 10 שנים ברציפות, ובאמת זה הדבר היחיד בשביל המדינה ובשביל הדגל. שאלה לליאור, השחקניות נסערות כרגע, המצב קצת שפ... השחקניות, מה? איך אוספים את הנבחרת לקראת מחר? לא צריך לאסוף, אנחנו מאוד אסופות ומאוד זה, זה כל 3 דקות אחרי המשחק, אז לא נסחף. אני אענה... לא נסער למחר. שאלו אותי את השאלה, לא? לא, זה מעצבן אותי ומצביע. לא, לא. תראה, זה... יודע, באיזשהו מקום, כשאתה מסתכל על יוליה, ואני בטוח ששחר בדיוק אותו דבר, שום דיבה אחרת, אתה רואה כמה אכפת לבנות האלה מהמפעל הזה שקוראים לו הפדרציה. נשאלה פה שאלה קודם, מה זה נותן להם בעצם ברמה האישית, וזה אסור לשכוח, מדובר בשחקניות שהן משחקות אינדיבידואלי לעצמן. אז כשאתה רואה את התגובה של יוליה, אז אתה מבין שאכפת להם, והם כואב להם, והם רוצות לתת הכל בשביל הדבר הזה, בעצם בשביל מדינת ישראל, בשביל הדגל. באיזשהו מקום זה מחמם את הלב, התגובה הזאת. זה לא צריך להיות ככה, אבל זה רק מראה שאכפת לה. לגבי מחר, אני לא, אתה יודע, זה עוד שעה, אנחנו הולכים לאכול, מדברים, מנתחים. מחר בבוקר מדברים על המשחק נגד בולגריה, זה לא מה שמדאיג אותי, בוא נגיד לך. זה גם עוד משהו אחד, גם, שזה ניסיון גם, אם תזכרו אותי לפני, מה זה היה, 2 נגד צ'כיה, שראו אותי זורקת שם את התיק ומעצבים, זה תגובה של שחקני טניס שנותנים את המקסימום, ובמיוחד פה שאנחנו משחקות בארץ, אז זה הכל ניסיון, וגם אני הייתי בוכה אחרי כל משחק ואחרי כל הפסד, אם זה יחידים או זוגות, ובמיוחד שאנחנו משחקות של המדינה, אבל
עוד מעט יוליה תתאושש והיא תלמד מזה והיא תהיה בסדר, כי בסך הכל היה לה היום ממש טוב. שאלות? תודה רבה.